מעבר תרקומיה. אני נמצאת פה עם עומדים ביחד, אבל למעשה אני ממשיכת דרכה של אמא שלי. היא הייתה מלוות שיירות ב-1948 כדי להעביר סיוע ליישובים הנצורים, גוש עציון, ירושלים, ואני נמצאת כאן גם כן כדי להעביר סיוע לתושבים בעזה ולמנוע מהכנופיות היהודיות לירט את המסעיות ולהשמיד את התחולה שלהן. אז אמא שלי עשתה את זה ב-1948, היא הייתה מלוות שיירות, והכנופיות היו כנופיות ערביות שמנעו שיירות סיוע מהיישובים הנצורים. ואני עכשיו כאן במעבר תרקומיה, מלוות שיירות, מוודאת שהשיירות יגיעו ליעדן. ולכל מלווי השיירות גם כן. כולנו עומדים ביחד, כולנו המשמר ההומניטרי. כי גם במקום שאין אנשים, יהיה איש.